היה אדם אחד שנקלע לחובות. הסתבך בעסקים שלו, שקע בחובות של המון כסף, ראה שגם אם הוא יעבוד עכשיו 10 שנים, 15 שנה, הוא לא יגיע לסכום שהוא צריך. התייעץ, אמרו לו אין מנוס, אלא רק לקחת המלצות מלשכת התעסוקה, מהרווחה, מרבנים, ושייסע לארצות הברית, ויש שם כמה עשירים שעוזרים למשפחות נזקקות, אמנם צריך לעבוד שם קשה, לנסוע ממקום למקום, יש שם מה שנקרא דרייבר, זה נהג שמשלמים לו סכום או אחוזים או משהו, והוא מכיר את כל הכתובות של העשירים, לוקח את האדם הזה שנזקק, מסתובב, הוא יודע גם את הזמנים, זה מקבל בשעה, יש להם חוברות כאלה, זה מקבל בשעה כזו, זה בשעה כזו, ביום כזה, וכל אחד ייתן לך צ'ק, ואתה פרוטה לפרוטה מצטרף לחשבון גדול. לא היה נעים לו, לא, אבל ראה שאין ברירה, עשה כך. יצא לחוץ לארץ. לקח נהג כזה, באמת עבר מפתחי נדיבים, והנהג הזה נתן לו את החוברת שיכין את עצמו באיזה יום, באיזה שעה, צריך להיות בכל מקום. והנה הגיע לבית מאוד מפואר, לפי החוברת הזאת שיש לו, בשעות קבלת הקהל. העשיר ישב שם, אדם מאוד עמיד, ישב בסלון ביתו עם פאר והדר, והוא נכנס והוא מושיב אותו לידו, כן, מספר. והוא מספר לו על הקשיים שהוא עבר, ועל כך שהוא הסתבך בחובות, והסכומים הגיעו לסכומים עצומים, וכעת הוא צריך עזרה. לפתע, בעל הבית שיושב מולו, העדים מכעס, התפרץ עליו בצעקות, אתה לא מתבייש? אתה מסתבך ואני צריך לפרנס אותך? איך אתה עושה טעויות כאלה? במקום לעזור לו, צועק עליו, 5 דקות תמימות, 7 דקות, רק שופך עליו אש וגופרית, ומשפיל אותו ומבזה אותו על השטויות שלו ועל הטיפשות שלו, ולמה אני צריך לעזור לך? והאדם הזה יושב בשקט, רגוע לחלוטין, מקשיב ככה בתשומת לב, והנה אחרי 5-7 דקות, בעל הבית התחיל להירגע. אחרי שנרגע אמר לו, טוב, אחרי הכל הסתבכת, אז אני אעזור לך. נתן לו צ'ק $5,000. אמר לו, תודה רבה, עזרה גדולה, בא לצאת. לפני שיצא, בעל הבית מלווה אותו ליציאה, הוא אומר לו, תשמע, אני טיפוס עצבני, אני מכיר את עצמי, אבל אני מתפעל מהסבלנות שלך. איזה ערך אפיים יש לך? איך הצלחת לשמוע את הצעקות שלי ואת העצבים שלי במשך דקות ארוכות, ואני יודע שאמרתי לך מילים שלא נעים לשמוע, ובכל זאת נשאלת רגוע, תלמד אותי, רגוע ושלב, זה מדהים, איך הצלחת? אמר לי, אני אגיד לך את האמת, זה לא שאני מתוקן במידות, אבל בוא תראה מה כתוב כאן. הוציא את החוברת הזאת של הנהגים, מופיע שם שמו של בעל הבית, כתובת, שעות קבלת קהל, בהערות כתוב, 5 דקות צורח וצועק, ואחר כך נותן $5,000. אז כשצעקת, אמרתי, בסדר, עכשיו זה הזמן של הצעקות, עוד מעט יגיע הצ'ק. אז היה לי סבלנות. כך כל אדם שעומד בניסיון, שמכעיסים אותו, יאמר לעצמו, עכשיו זה הזמן של הניסיון, הזמן של הקושי. עוד מעט יגיע הצ'ק.